נכנסתי לפה עכשיו, וכל פעם מחדש שאני מגיע לפה, זה פשוט, קודם כל זה מדהים שזה נמצא ככה בגבעתיים הקטנה, ברחוב קטן וצר באיזה מקלט, ואתה נכנס לפה, קודם כל אווירה נהדרת, אווירה משפחתית, אווירת יצירה, ומהמעט שהסתכלתי על היצירות, איך אני אעשה סיבוב יותר נרחב, יש פה פשוט יצירות מדהימות, אתה פשוט מאוד, אין לי מילה אחרת להגיד. באומנות בעצם עסקתי כל החיים שלי כמה שאני זוכר את עצמי, אפשר להגיד, מגיל רך. החיים שלי הביאו אותי להחלטה לעבור ארץ, לעשות עלייה, לחזור למולדת היסטורית, כמו שאומרים, ובעצם באוקראינה, איפה שאני נולדתי וגדלתי ולמדתי והתחתנתי, והבאנו עם אשתי שרה 7 ילדים. לא עסקתי בהוראת אומנות. שחזור באומנות, תפאורות לבמה, לתיאטרון, פרסומת, יצירות אומנות שעשיתי תמיד. זה היו תחומים שאני עסקתי עד שהייתי באוקראינה. הגענו ארצה, היה לנו זמן, התחלתי קצת ללמד את הילדים שלי, לצייר, לפסל, ובאיזה רגע הצטרפו 2 חברות של ביתי סופי, שעכשיו גם היום מלמדת אומנות ועובדת איתי, ועם 2 חברות שלה, זו הייתה הקבוצה הראשונה שאני התחלתי ללמד אומנות. ראיתי זה כמשהו רציני? לא, ממש לא. עוד לא הבנתי שזה כבר יהיה לי קטע גדול של חיים שלי. ועד היום. אני שם ואני נהנה. באמת אני צריך להגיד שההוראה באומנות מספקת אותי הרבה יותר. זו אומנות בפני עצמה. העבודה שלי זה לעזור לאנשים ליצור מעצמם אומנות. אני לא יודע אם מילה הוראה, מילה מדויקת יחסית לעבודה שאני עושה בסדנה שלי עם אנשים. בעיניי תפקיד זה סטלקר. סטלקר מלווה שעקב אחריהם, שעוזר להם לעבור דרך לבד. העבודה שלי זה לעזור לבן אדם למצוא דרך לפוטנציאל שלו. ובעיניי הוא קיים באופן טבעי בכל בן אדם. יכולת ליצור זה יכולת טבעית. כל בן אדם יכול לפתוח החוקים האלה הגדולים לבד באומנות. הם לא כל כך קשים. מי שאוהב מה שעושה ומשקיע כל היכולת שלו בזה, הוא אומן, זה הכל. פיתוח כישרון. רק ללמוד לאהוב מה שאתה עושה. ללמוד להתמודד עם תסכול. בשבילי תלמיד מתחיל זה שיעור ראשון, שאני צריך להכיר אותו והוא את עצמו. שיעור שני הוא כבר מתקדם. אם הוא לא מתקדם, אז כנראה שהוא לא אצל מורה מתאים. רישום זה בעצם דקדוק של אומנות. זה שפה של אומנות. פיסול הוא בתחומים ויזואליים הכי הרבה מבטא עולם שלנו, איפה שאנחנו מתקיימים, תלת מימדים. הברבור המאוחר הוא פתאום באמת פורס את הכנפיים, ואני עונה אהבה. אם אתה אוהב את זה, זה בעצם תנאי הכי חשוב, שאתה אוהב מה שאתה עושה. בן אדם כמרכז של עניינים, בן אדם בסביבה שלו, משהו מאוד ריאליסטי. זה הכי קרוב לתלמידים שבוחרים בסדנה שלנו. הבעיה הכי גדולה וזה חוזר כל הזמן, זה חוסר ביטחון של תלמידים.
זה המטרה שלי הראשונה ובשנייה ושלישית. אפילו לא ללמד את הפרספקטיבה, לא ללמד את הכללים אחרים, לא ללמד את הפרופורציות, אבל לשכנע בן אדם שהוא יודע כבר. וזה ככה, זה יושב בו עמוק, בתת מודע. כל הבעיה זה ליצור קשר עם הידע הזה תת מודע. וזה האתגר הכי חזק שלי.